בוקר טוב, שלום רב. הנושא שאני מבקש לעסוק בו בלימוד היום הוא על השבת הציבורית במקרא. אני חושב שאחד הנושאים המעיקים ביותר היום בשיח הציבורי שלנו היום במדינת ישראל הוא שאלת השבת. קשה להפריז בחשיבות הנושא הזה. בשביל אדם שומר תורה ומצוות, שבת זה א' ב' של יהדות. זה מהות הקיום שלנו כיהודים. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת. בעוד שלאדם שאיננו שומר תורה ומצוות, בדרך כלל, שוב, בהכללה, לאדם שאינו שומר תורה ומצוות, השבת היא יום מנוחה, יום בעל ערכים חברתיים, והוא מבקש לעשות בה ככל העולה על רוחו. למותר לציין שהמפגש בין שתי הקבוצות האלה, או שני השבטים האלה, או שתי התפיסות האלה, של יום השבת מעוררת התנגשות רבה. ואנחנו מבקשים, כדרכנו, לקחת סוגיות שיש להם כמובן משמעות אקטואלית, אבל אנחנו מבקשים לדון בהם בהיבטים מקראיים נטולי הקשרים פוליטיים, נטולי הקשרים חברתיים עכשוויים, אבל לנסות ולבחון מהי באמת המשמעות, והאם יש משמעות ציבורית לשבת במקרא. אני רוצה להקדים שתי הקדמות קצרות. זה ברור שלכל עבירה שנעשית בפרהסיה, מבחינת חומרתה יש משקל יותר חמור מאשר לעבירה שנעשית בחדרי חדרים. מבחינת החילול השם שבדבר, מבחינת עזות הפנים, מבחינת ההשלכות החברתיות שיש למעשה שנעשה בפרהסיה על פני מעשה שנעשה בסתר. בוודאי שכשמעשה נעשה לא רק בפרהסיה במובן של האדם הפרטי שעושה משהו בפרהסיה, אלא של ציבור שמגדיר בחקיקה משהו בפרהסיה, בוודאי שלדבר הזה יש משמעות חמורה יותר מאשר אפילו דבר שנעשה בפרהסיה, אבל הוא נעשה על ידי פרטים. הרבה פרטים עושים פעולה מסוימת בפרהסיה. זה שונה מאשר ציבור מכריז הכרזה בפרהסיה. ידועים דברי אחד מחכמי ימי הביניים המפורסמים, רבי יצחק ארמה, שכתב בספר העקדה, שהייתה בזמנו שאלה, שרצו למסד את הזנות עם גויות, ובכך למנוע מנשים יהודיות נשואות לזנות, ובאופן פרטי, אבל למסד את הזנות הציבורית. והוא אמר, מה פתאום? לא יכול להיות שעם שלם יכריז בפרהסיה שהוא מקבל על עצמו כללים לא מוסריים ולא אתיים, גם שבחומרתם הפרטית אולי הם קלים יותר מאשר המעשים הפרטיים של זנות של אשת איש, אבל עם שלם מכריז בפרהסיה, אנחנו נגד אלוקים, אנחנו נגד דבר השם. אז ודאי שהכרזה ציבורית יש לה משקל חמור יותר מאשר התנהגות פרטית. ולהתנהגות פרטית בפרהסיה היא חמורה יותר מאשר התנהגות פרטית בצנעה. אבל זה נכון בכל התורה. זה נכון ביחס לאכילת חזיר, וזה נכון ביחס ללשון הרע, וזה נכון כנראה גם ביחס לשבת. האם יש לשבת, האם לשמירת שבת ציבורית, יש משמעות עודפת על פני שאר המצוות בבואנו לעסוק בשאלת הפרהסיה של המצוות האלה? ברור שלכל מעשה בפרהסיה הוא יותר חמור מאשר מעשה פרטי, ומעשה שהציבור עושה הוא יותר חמור מאשר מעשה שהרבה פרטים עושים בפרהסיה. זה נכון בכל העבירות. האם בשבת, ושוב אני לא דן כאן בשיעור הלכה, אני דן כאן בהיבט המקראי, האם המקרא עושה הבחנה בין שמירת שבת ציבורית לשמירת שבת פרטית?
האם יש משמעות בכלל למושג הזה של ההתנהגות הפרהסיה של הציבור בשבת, שהיא שונה מאשר ההתנהגות שלו בדברים אחרים? אני רוצה ברשותכם גם לתת שתי דוגמאות ברמה המעשית שליוו אותי בשאלה הזאת. אני מלווה מדי שנה תיכון שואם הלא דתי לפולין. ויש שם קבוצה שבית הספר מתחשב בהם, כי הם שומרי מסורת ושומרי שבת, ומאפשרים להם ביום השבת לא לנסוע באוטובוס וללכת ברגל. טוב, אני מסתכל על האנשים שהולכים ברגל, שאיתם אני נמנע, ואני רואה את כולם, כמובן, נושאים תרמילים על כתפיהם, פלאפונים בכיסיהם, ואז אני שואל את עצמי, רגע, מה יותר, מבחינה הלכתית, מה יותר חמור? שיסעו באוטובוס עם הגוי הנהג, שמסיע את האוטובוס מהמקום בו הם לנים עד למקום בו הם מטיילים, או שהם עצמם, אמנם הם לא נוסעים באוטובוס, אבל הם בכל רגע ורגע נתון מטלטלים את הפלאפון 400 ברשות הרבים, כי הכבישים של ורשה הם בהחלט רשות הרבים לכל הדעות. מה יותר חמור? עכשיו, ברור לי שברמה ההלכתית הנקודתית יותר קל הלכתית לנסוע באוטובוס עם הנהג הגוי, שאתה צריך להתאמץ ולמצוא מה בדיוק האיסור, ספק אם יש איסור דאורייתא באיזושהי זווית שם, לבין המעשה שהם עושים. אבל מבחינה ציבורית, ברור שלנסיעה של האוטובוס, יש אמירה בנסיעה של האוטובוס. זו דוגמה רק למימד של הפרהסיה, קהילה נוסעת בפרהסיה, מול הרבה עבירות פרטיות שכל אדם עושה באופן פרטי. אני רוצה בהקשר הזה לתת זווית נוספת, שהיא אומנם לא דומה לגמרי, אבל היא כמעט דומה. בציבור הדתי-לאומי האשכנזי, ברובו מקובל בשבת ללבוש חולצה לבנה. ג'קי לוי, העיתונאי והסופר והקומיקאי, רגיל לספר באחת מההופעות שלו, הוא מספר את הסיפור הבא. הוא למד בישיבה תיכונית, בחור ספרדי, לכבוד השבת הראשונה בישיבה התיכונית, לכבוד תחילת שנת הלימודים, הוא הלך עם אמא שלו וקנה חולצה מיוחדת לשבת הראשונה בישיבה התיכונית. חולצה סגולה, מבריקה, עם נצנצים וכל מה שצריך, והנה הוא מגיע לשבת הראשונה, והרב רואה אותו, קולט אותו בזווית העין, בו מיד, ושולח אותו לפנימיה ואומר לו, אתה לא יכול ללכת עם חולצה כזאת בשבת. מה זאת אומרת? אומר לו, הרב, כבוד הרב, אני קניתי את החולצה הזאת במיוחד לכבוד שבת קודש. מכריח אותו ללכת לפנימיה, לקחת טישרט לבן, ולבוא איתו לתפילה. והוא מתאר כיצד הוא מרגיש שבשבילו זה חילול שבת ללכת עם הטישרט הלבן במקום עם החולצה הסגולה המבריקה, המנצנצת. אבל בשבילנו, בשביל הרב, זה היה שבת. אנחנו ביידיש קוראים לזה שבסדיק ולא שבסדיק. חצי מההתנהגויות שלנו בשבת הן לא קשורות לשאלה מותר או אסור בשבת, אלא קשורות לשאלה זה שבסדיק או לא שבסדיק. עכשיו, השבסדיק זה המצאה של איזה סבתא פולניה במזרח אירופה, או שהשבסדיק הזה יש לו יסודות, בלי שאני אומר שהחולצה הלבנה והסגולה, אבל האם לשבסדיק הזה יש יסודות במקרא שלנו, ועל זה אנחנו נבקש לדבר עוד מעט, אבל עכשיו כבר הגיע הזמן להתחיל לעסוק במקרא. כן, אנחנו נעשה איזשהו מסע במקרא, ונשתדל כמובן לעמוד בלוח הזמנים שלנו, לצעוד בעקבות השבת המקראית, ולראות האם המאפיין הציבורי שלה הוא שונה ומהותי או לא. ואם כן, במה הוא בא לידי ביטוי? כן, בואו נעשה את זה ככה כמה שיותר מהר. אני שוב מתנצל על היעדרם של המקורות. אני אשתדל
תנ"ך יש לכולם, וזה העיקר, ומדי פעם אני אשתדל להקריא חלק מהמקורות, וגם אתן לכם את מראי המקום, כדי שתוכלו אחר כך להשלים אותה. הפעם הראשונה שאנחנו פוגשים את השבת, היא כמובן בספר בראשית, בפרק ב', ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. אנחנו כבר עם שחר הבריאה מוצאים את קיומה של השבת. יש שבת בעולם. אלוקים מברך את היום השביעי, מקדש אותו, אבל אין שום אזכור בשבת של הבריאה, אין שום אזכור על איזשהו מעשה מיוחד שאנחנו, בני האדם, צריכים לעשות בגלל היות השבת יום קדוש. אלוקים קידש את היום הזה, אבל העובדה שאלוקים קידש את היום הזה לא תבע מאיתנו, בני האדם, איזושהי עשייה מכוונת. זה לא שאין מצוות בפרק הזה, יש מצוות. פרו ורבו ומילאו את הארץ וכבשוה. חז"ל דורשים עד שבע מצוות בני נוח מהפסוקים הראשונים של בריאת האדם, אבל השבת לא נמנית עליהם. יתר על כן, בפרק ח', פסוק כ"ב, דורשים חז"ל בעקבות הפסוק שאומר, עוד כל ימי הארץ זרע וקציר וקור וחום וקיץ וחורף ויום ולילה לא ישבוטו, חז"ל לומדים מכאן שגוי ששבת עובר על איסור, עד כדי כך שבחלק מהמקורות כתוב שגוי ששבת חייב מיתה. אז נכון שלדעת הרמב״ם פירוש האיסור הזה שהוא כוונתו גוי שממציא עוד איסור דתי כדי לחכות את העם היהודי. אבל זה לא פשט דברי חז"ל, ורש"י ומרבית הראשונים לא הבינו כמו הרמב״ם, אלא רש"י והראשונים הבינו שהגויים אחרי שבע מצוות בני נוח, או אחרי היציאה מהמבול, צוו שלא ישבוטו. אנחנו יכולים אפילו במידה רבה להבין למה. הבטלה מביאה לידי חטא, הבטלה מביאה לידי שעמום, הבטלה מביאה לידי הדברים הנוראים ביותר בחברה האנושית. כמות הגירושין והאלימות והשחרות וכל מיני תופעות לוואי שליליות של החברה שבתוכה אנחנו חיים, הולכות ומתעצמות בעקבות סופי שבוע ארוכים. כלומר, אם רק נדמיין את מה שאנחנו אומרים בברכת המזון בשבת, הרחמן ינחילנו יום שכולו שבת ומנוחה לחיי עולמים, אנחנו מנסים לדמיין מה יקרה בעולמנו, כפי שאנחנו מכירים אותו היום, אם כל השבוע יהיה שבת. לאן תידרדר החברה האנושית? אנחנו מעדיפים לא לחשוב על זה. ואם כן, התורה מצווה שלא לשבות. לא לשבות, כלומר, זרע וקציר, זורעים וקוצרים ועובדים, לא שובתים בשבת. אם כן, בספר בראשית לפחות, אנחנו לא שומעים על סיפור של מעלת השבת כיום שבו אנחנו נדרשים לשמור אותו. חז"ל יספרו לנו, אבל זה מדרש חז"ל, חז"ל יספרו לנו שכשעם ישראל היה במצרים, אז בשבתות אחרי הצהריים היו קוראים מדרשים על גאולה, וזה מה שפרעו אמר שכדאי שהם יעבדו יותר קשה, ואל ישעו בדברי שקר. מה זה אל ישעו בדברי שקר? הם נחים בשבת, והרבנים נותנים דרשות בשבת, וזה נותן להם כל מיני אשליות וכל מיני תקוות, אבל זה מדרש, ואנחנו עוסקים במקרא, המקרא לא מזכיר זכר לדבר הזה. וזה מוביל אותנו לפעם הראשונה שבה עם ישראל מצטווה, עוד לפני מתן תורה, הוא מצטווה על השבת, וזה מופיע בפרק ט"ז בספר שמות. וכאן אנחנו כבר באמת צריכים לעיין בדברים. כן, כך מספרת התורה. ויאמר השם אל משה, פרק ט"ז, פסוק ד', הנני ממטיר לכם לחם מן השמיים, ויצא העם ולקטו דבר יום ביומו, למען אנשינו הילך בתורתי אם לא, והיה ביום השישי,
והכינו את אשר יביאו, והיה המשנה על אשר ילקטו יום יום. והיא ביום השישי לקטו לחם משנה, שני העומר לאחד, ויבואו כל נשיאי העדה ויגידו למשה. ויאמר עליהם הוא אשר דיבר השם, שבתון, שבת קודש להשם מחר. את אשר תופו אפו ואת אשר תבשלו בשלו, ואת כל העודף הניחו לכם למשמרת עד הבוקר, והניחו אותו עד הבוקר כאשר ציווה משה, ולא הבאיש ורימה לא הייתה בו. ויאמר משה, יכלו היום, כי שבת היום להשם, היום לא תמצאו בשדה. ששת ימים תלקטו, וביום השביעי שבת לא יהיה בו. ויהי ביום השביעי יצאו מן העם ללקוט ולא מצאו. ויאמר השם אל משה, עד אנה מענתם לשמור מצוותיי ותורתיי? ראו כי השם נתן לכם את השבת, על כן הוא נותן לכם ביום השישי לחם יומיים. שבו איש תחתיו, אל יצא איש ממקומו ביום השביעי, וישבטו העם ביום השביעי. זאת הפעם הראשונה שעם ישראל נפגש עם מוסד השבת, ואני מבקש להעיר על המפגש הזה כמה וכמה דברים. בואו נשים לב מה התורה מספרת לנו על המפגש הזה. התורה מספרת לנו בראש ובראשונה, אם הייתי שואל מהו האיסור המרכזי של שבת, הייתי שואל אדם מהרחוב, התשובה המרכזית שלו תהיה, אסור להדליק אש. יש לא מעט אנשים שיגידו לכם שהם עושים את כל העבירות שבתורה של שבת, אבל להדליק אש הם לא מדליקים. כי כתוב, לא תבערו אש בכל מושבותיכם. אבל מי שפוגש בפעם הראשונה את האיסור של שבת בתורה, ורב צדוק מלמד אותנו תמיד שכשאתה רוצה להבין מהות של דבר, תסתכל איפה הוא מופיע בפעם הראשונה בתורה. אז בפעם הראשונה בתורה, כשהתורה אומרת לנו, מה אסור לעשות בשבת, אז התורה אומרת, אל יצא איש ממקומו. אל תצאו מהבית, תשארו בבית. הערת מערכת, אם נסתכל במסכת שבת, ונבחן כמה פרקים במסכת שבת עוסקים במלאכת הוצאה, ואני כולל במסכת שבת גם את מסכת עירובין, שגם היא כמובן עוסקת בענייני שבת. אז תמצאו שעל כל המלאכות של מלאכת שבת, בישול, כל המלאכות כולם, תמצאו דפים בודדים. על מלאכת הוצאה שבעלי התוספות קוראים לה מלאכה גרועה, על המלאכה הזאת תמצאו בערך 15 פרקים שעוסקים במסכת עירובין כולה, זה 10 פרקים. כל ששת הפרקים הראשונים של מסכת שבת עוסקים, חוץ מהפרק השלישי, עוסקים באל תצא ככה ואל תצא ככה ובמה יוצאת ככה, כל זה איסורי, במה אישה יוצא או במה זה יוצא וכו' וכו', ואחר כך פרק הזורק, בערך 15-17 פרקים עוסקים במלאכה הקטנה הזאת שנקראת מלאכת תוצאה, שתוספות קורא לה מלאכה גרועה. ומדוע מלאכה גרועה? כי בכל מלאכה אתה עושה משהו, אתה יוצר משהו, אתה מבשל, לקחת משהו שאי אפשר לאכול אותו, הפכת אותו לאכיל, זרעת באדמה, עשית משהו. נדה, התורה לא מדברת על זה מילה. אל יצא מהמקום, אתה נמצא בבית שלך, אל תצא למקום אחר, זה מה שעשו. חז"ל, במסורתם, התקשו לקבל שהפירוש הוא כפשוטו, אל יצא ממקומו, אל תצא מהדלת אמות שלך, למרות שכך הפירוש המקראי הפשוט, אז הם דרשו את זה, לא אל יצא, אלא אל יוציא, אל תטלטל, אל תעשה משהו, אל תיקח חפץ מרשות היחיד לרשות הרבים. זאת דרשת חז"ל, אבל פשט המקרא, אל תצא מהבית. זה מה שכתוב, אל תצא מהבית. זאת הערה ראשונה. הערה שנייה, האם כשאנחנו מתבוננים על הסיפור הזה, האם אנחנו יכולים לדעת מה באמת היה חילול שבת של אותם שני אנשים או כמה אנשים שיצאו, כתוב שם, ויהי ביום השביעי יצאו מן העם ללקוט ולא מצאו.
אז מה הם עברו, על איזה איסור הם עברו בדיוק? אלוקים מאוד כועס, והוא אומר, ויאמר השם אל משה, עד אנה מענתם לשמור מצוותיי ותורותיי? לכאורה, הפשט הפשוט של הפסוק אומר, שהאיסור היה שהם יצאו מהבית. הם יצאו ללקוט, אבל הם לא מצאו. זאת אומרת, הם רצו לעבור איסור, אבל הם לא עברו לכאורה. האיסור היה ללקוט, אבל לא היה מה ללקוט. אז לכאורה, הם לא עברו על האיסור ללקוט, כי לא היה מה ללקוט. אדם שרצה לעבור איסור, אבל לא עבר אותו, אז הוא לא עבר איסור. הפירוש הפשוט הוא, לכאורה, שהאיסור שהם עברו, היה שהם יצאו מהבית שלהם. הוא אמר להם, אל יצא איש ממקומו, והם יצאו מהבית. אבל החזקוני, וזה נמצא אצלכם במקור אחד, אני מבין שכבר דפי המקורות הגיעו, נכון? אז אומר החזקוני, דבר שלא כתוב בפירוש, בפשט של המקרא, אבל ככה החזקוני אומר, כי הרי החזקוני לא יכול לקבל שבאמת האיסור היה שהם יצאו, כי חז"ל הבינו שלצאת מהבית זה לא אסור. אז מה האיסור? אומר החזקוני, יצאו מן העם ללקוט וחיללו את השבת בהוצאת כליהם. הרי כשאתה בא ללקוט משהו, אתה צריך לקחת איתך איזה סל. אז האיסור היה בכך שהם יצאו עם הסל, לקחת את המן ולא מצאו. שוב, השאלה שאנחנו מבקשים לשים את תשומת הלב שלנו, האם העבירה הזאת הייתה עבירה בפרסיה? האם היה כאן איזושהי התנהלות ציבורית לא ראויה שלהם, או איזושהי עבירה פרטית? על פניו, ניתן היה להבין, ולולי התגובה הכל כך כעוסה של הקדוש ברוך הוא, היינו מבינים שבסדר, היו כמה פרחחים שיצאו ללקוט. בסדר, בכל חברה יש כמה פרחחים. הקדוש ברוך הוא מגיב בתקיפות כזו שיוצרת את התחושה שזה היה יותר מאשר שניים, שלושה פרחחים שיצאו לעשות, היה כאן איזשהו משהו יותר בוטה. אבל אני בינתיים אשאיר את זה פתוח. הפעם הבאה שאנחנו נפגוש את השבת, זה יהיה בעשרת הדיברות. בואו נפתח בפרק כף. בעשרת הדיברות אנחנו פוגשים את הציווי שכולנו מכירים, זכור את יום השבת לקדשו. ששת ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך, ויום השביעי שבת להשם אלוקיך, לא תעשה כל מלאכה. זה כבר לא אל יצא איש ממקומו, שקראנו לפני כמה דקות, אלא לא תעשה כל מלאכה. אתה ובנך וביתך, עבדך ועמתך ובהמתך, וגרך אשר בשעריך, כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, את הים, את כל אשר בם וכו' וכו'. אני מבקש להעיר שלוש הערות על הפסוקים האלה. ראשית כל, בוא נשים לב למשהו שאין לו אח ורע במקרא. אח ורע במקרא. בדרך כלל, התורה מצווה אותנו על בני אדם. ולא סתם על בני אדם, היא מצווה אותנו על בני אדם יהודים. התורה ניתנה לעם ישראל, היא לא ניתנה לאומות העולם. מה העבד הגוי שלי עושה, לא מעניין אותי. לא מעניין אותי אם העבד הגוי שלי אוכל חזיר, ואם אוכל נבלות וטרפות, ואם הוא שומר שבת או לא שומר שבת, מה זה העסק שלי? כאן התורה מצווה אותי על מה שהעבד שלי עושה. העבד הלא יהודי. אבל עזבו את העבד. אכפת לי מה החמור שלי עושה? מה אכפת לך? מה זה? התורה ניתנה לבני אדם. ממתי מעניין אותנו אם החמור שלי עושה משהו או לא עושה משהו? תראו איך התורה מתנסחת. לא תעשה כל מלאכה. לא רק אתה לא תעשה, לא אתה תעשה, לא האם שלך, לא הבן, לא הבת, לא הבהמה שלך תעשה. שבת אוניברסלית כזאת. כולם, כל מי שקשור אליך, הוא שובט ביום השבת. זאת הערה ראשונה. הערה שנייה, מה זה לא לעשות כל מלאכה? לאיזה מלאכות אנחנו נדרשים להימנע? כל מלאכה. מה זה כל מלאכה? מלאכות המשכן, שחזל יגידו לנו אחר כך, שלזה הכוונה, עוד אין משכן. אז אי אפשר להגיד שהתורה התכוונה כאן למשכן. עוד לא היה משכן. אז כשהתורה אומרת, לא תעשה כל מלאכה, לאיזה מלאכה התכוונה התורה? מה כלול במילה מלאכה הזאת? הערה שלישית, שאני מבקש להסב את תשומת ליבנו,
מה זה זכור את יום השבת לקדשו? מה פירוש המילה לזכור? אני יודע מה זה לזכור את יום יציאת מצרים. צריך לזכור, לספר ביציאת מצרים, לזכור את האירוע. אני מבין שצריך לזכור את מה שעשה לנו המלאק, אני מבין. אבל מה המשמעות של לזכור את יום השבת לקדשו? לכאורה, זה לא לעשות מלאכה, זה הציווי, הציווי לא לעבוד ביום השבת. אז מה המשמעות של הזיכרון שמופיע קודם לכם? אגב, אם נשים לב לעוד הערה אחת שאני רוצה לסב את תשומת הלב שלנו, שבעשרת הדיברות זאת בעצם המצווה הדתית, הפוזיטיבית היחידה שיש ליהודי. זאת אומרת, כבד את אביך ואת אמך היא סוג של מצווה חברתית, למרות שהיא הודבקה לעמודה הימנית, אבל כל שאר הדברים הם ציוויים שליליים. אל תעשה פסל, אל תאמין באלילים, אל תעשה זה, אל תעשה זה, לא תגנוב, לא תרצח ולא זה. ובעצם המצוות עשה הדתית היחידה שמופיעה במעמד הזה של מעמד הר סיני, זה המצווה לשמור שם. אני מבקש ברשותכם לעבור בהמשך המסע שלנו לפרשת כי תישא, שמות פרק למד א'. וכאן, לראשונה, אנחנו פוגשים מימד חדש במשמעות השבת המקראית. ויאמר השם אל משה לאמור, ואתה דבר אל בני ישראל לאמור, אך את שבתותיי תשמורו, כי אותי ביני וביניכם לדורתכם, לדעת כי אני השם מקדישכם. ושמרתם את השבת, כי קודש היא לכם, מחללי עמות יומת, כי כל העושה במלאכה ונחתה הנפש ההיא מקרב עמיה. ששת ימים יעשה מלאכה, וביום השביעי שבת שבתון להשם, שבת שבתון קודש להשם, כל העושה מלאכה ביום השבת מות יומת. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם, ביני ובני ישראל אותי לעולם, כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת ואין נפש. טוב, אני מבקש, הפסוקים האלה מוכרים לנו מאוד, ואני רוצה אבל לסב את תשומת ליבנו, לשלוש נקודות מאוד חשובות כאן. ראשית כל, הביטוי לשמור מופיע כאן אין סוף פעמים, לא אין סוף, כמה וכמה פעמים, חוזר על עצמו בצורה, כמעט היינו רואים, קיצונית. העונש על מצוות, על העבירה הזאת הוא עונש של מוות, גם זה מופיע כאן פעם ראשונה. אבל אני עכשיו מבקש לדבר על המצווה הזאת, שהיא בפעם הראשונה אחרי מתן תורה, מצווה יחידה בתורה שמופיעה כברית בין ישראל והקדוש ברוך הוא. זה לא עוד מצווה שאנחנו מצווים לשמור, אלא מדובר כאן על איזה ברית שבינינו לבין אלוקים. עד כדי כך שאני מבקש להסב את תשומת ליבנו לפסוק י' ד'. ושמרתם את השבת כי קודש היא לכם, מחללי עמות יומת, כי כל העושה במלאכה ונחרטה הנפש ההיא מקרב עמיה. הלו, מה זה הפסוק הזה? אתה רוצה להגיד, זה עבירה חמורה, מחללי עמות יומת. הבנו. מחללי עמות יומת, כי מחללי עמות יומת? איזה היגיון זה? אני קורא שוב. ושמרתם את השבת, כי קודש היא לכם, מחללי עמות יומת. למה מחללי עמות יומת? כי כל העושה במלאכה, ונחרטה הנפש ההיא מקרב עמיה. אבל הרי את זה אתה רוצה להסביר. אז אם את זה אתה רוצה להסביר, איך יכול להיות שאתה מסביר באותו דבר שאמרת לפני רגע שזה העונש? אמרת, העונש חמור מאוד, כי העונש חמור מאוד. את השאלה הזאת שאל הכתב והקבלה. והכתב הקבלה נמצא אצלכם במקור 7. הכתב הקבלה שאל את השאלה הזאת, והכתב הקבלה ענה כך. עוד לפני שהוא ענה, קודם כל תראו את השאלה שלו. מילת כי צריך ביאור, כי לא ייתכן לתת טעם על חיוב מיתת בדין לפי שחייב קראת בידי שמיים. זה הרי לא יכול להיות, הוא חייב מיתה בידי אדם, כי הוא חייב מיתה בידי שמיים. ונראה לי כי שם קראת עניינו פירוד החיבור. אמר ספר קריטות, כשרוצים לתאר את הגט, על פירוד הדבקות שהיה בין איש לאשתו. ואמר נחרטו מי הירדן על פירוד חלקי המים זה מזה. ככה האיש הפרטי הפורש את עצמו מכלל האומה הישראלית ויבדל ממנה באמונתו ודתו, הוא נחרט ונפרד ונבדל מהם. וזהו לשון ונחרטה הנפש ההיא מאה מאה. רצונו לומר שנפרד ונבדל האיש הזה מקהל הדתו. חוץ מקריטת הנפש בעולם הרוחני. סליחה, אני מתנצל. וטעם המקרא, אז בסדר עכשיו?
לא, לא, אני רוצה שזה... אז תוריד, סליחה. וטעם המקרא לפי זה, לתת סיבה וטעם על התחייבו עונש מיתת בית דין. עכשיו תראו את מה שהוא מוסיף. לפי שבחללו לעיני כל את יום שבת קודש, בזה הבדיל עצמו מכלל ישראל שומרי שבת. לכן ראוי לבאר האיש הבליעל מקרב מחנה ישראל, למען לא תספה צרת אמרתו זאת גם לאחרים מקהל הדתו. ויראה שממקרא זה יצא לרבותינו לומר, המחלל שבת בפרסיה ומומר לכל התורה כולה. תראו, ההסבר של כתב הקבלה, לעניות דעתי, רחוק מאוד מפשטו של מקרא, אבל הוא ודאי משקף את ודאי את החיים הקהילתיים שאיתם הוא מתמודד בגרמניה לפני 150 שנה, כשמתחילה הפריצה של חומות השבת, ואז כשמישהו בא ושומר ומחלל את השבת בפרסיה, הוא בעצם שובר את הקוד האתי היהודי, וממילא מלביש את זה הכתב הקבלה על הפסוק שלנו, והוא אומר, תראה מה כתוב כאן בעצם. כשאתה בא ומחלל את השבת, זה לא סתם עוד איזה פעולה, אתה בעצם מנתק את הקשר בינך ובין העם שהוא שומר שבת, ומכיוון שכך, אתה מנתק את הקשר בינך ובין אלוקי ישראל וכן הלאה וכן הלאה. זה לא כתוב בפסוקים, אני רוצה להעיר. כן כתוב בפסוקים שהשבת היא איננה עוד מצווה באלמה. האם בגלל העובדה שהיא איננה עוד מצווה באלמה אלא היא ברית, יש משמעות ציבורית לזה? זה לא כתוב. אפשר אולי להגיד את זה בסברה, זה לא כתוב במפורש בפסוקים, אנחנו נרצה בהמשך להצביע על הדבר הזה. אגב, הביטוי שומר שבת לא מופיע אצלנו בשום מקום אחר בהלכה. אין. אני יודע שהיום אנחנו אומרים שומר כשרות, או שומר נגיעה, או שומר, לא יודע מה, אבל בהלכה אנחנו לא מכירים את זה. אין שומר פסח, ואין שומר כשרות, ואין שומר נגיעה. יש שומר מצוות, שזה ביטוי מאוחר. שומר שבת זה ביטוי מקראי. שומר שבת מחללו, פסוק בישעיהו. ושמרו בני ישראל את השבת. השמירה, הביטוי לשמור מופיע באמת רק לגבי שבת. כי הוא באמת קשור למהות הברית שקשורה בין ישראל והקדוש ברוך הוא, שנרצה עוד לדבר עליה בהמשך. אבל האם בגלל זה יש איזשהו מימד ציבורי מיוחד? אנחנו לא, בינתיים עוד לא ראינו. הכתב והקבלה ניסה להגיד שזה ההסבר לפסוק המוזר הזה, עונש מוות, כי אתה בעצם קורט את עצמך מהפרסיה הציבורית של עם ישראל. בהמשך אנחנו נפגוש את השבת אחרי חטא העגל, שמות פרק למדי, ושם פסוק א', ויקל משה את כל הדת בני ישראל, ויאמר עליהם, אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם. ששת ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי יהיה לכם קודש, שבת שבתון להשם, כל העושה בו מלאכה יומת. לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. למותר לציין, שהחגיגיות שהייתה בפרשת כי תישא נעלמה לגמרי. האופוריה על הרומנטיקה בקשר בין ישראל והקדוש ברוך הוא, וכל מה שכרוך בחזון או בחלום של פרשת כי תישא, נראה שקצת התפוגג, ומשה רבנו מוריד את זה לריאליה המאוד מאוד קונקרטית. אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם, ששת ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי יהיה לכם קודש, שבת, שבתון, כל העושה בו מלאכה יומת, מאוד מאוד קורקטי, מאוד מאוד מנסה להיות מדויק, אבל מה המלאכה שאסור לעשות בשבת? אנחנו לא יודעים, ואז אומרת התורה, לא תברו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. מה קרה למלאכת הוצאה? מה קרה לכל מלאכה? נדמה כאילו פתאום השבת כולה מתכנסת רק ללא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. חז"ל במקור 4 מביאים מחלוקת גדולה בין התנאים, האם שבת, האם לא תבערו אש בכל מושבותיכם, הבערה ללאו יצאת, דברי רבי יוסי, רבי נתן אומר לחלק יצאת. מה פירוש ללאו יצאת? מה פירוש לחלק יצאת? ללאו יצאת פירושו
שעל כל המלאכות בשבת חייבים מיטה, ועל הדלקת אש לא חייבים מיטה. כלומר, הפוך ממה שהעולם חושב, שעברת אש היא המלאכה החמורה ביותר, הדעה הזאת אומרת שעברה היא המלאכה הקלה ביותר. עליה יש רק לב, אין עונש מוות. אפשרות אחת. אפשרות שנייה, לחלק יצאת. היית חושב, שחייבים על כל המלאכות ביחד, רק אם אדם עשה את כל ה-39 מלאכות, שזה דבר שהוא כמעט בלתי אפשרי בעליל, איך אפשר לזרוע ולקצור באותו שבת, הרי בדרך כלל זה עונות אחרות בשנה, היית חושב שהתורה מחייבת רק אם עשית את כל ה-39 מלאכות, אומרים לך לא, גם אם עשית רק את ההבערה, גם על זה אתה חייב. זה, שני ההסברים הם ודאי לא פשט המקרא. פשט המקרא שהתורה אומרת עכשיו, לא תבערו אש בכל מושבותיכם. באמת, למה התורה אומרת רק לא תבערו אש בכל מושבותיכם? להוריד את האיסור ממוות ללאו, שנייה אחרי שאמרת, כל העושה בו מלאכה יומת, לא תבערו אש בכל מושבותיכם, זה לא חייב מיטה, זה פשט המילים. להגיד שהיית חושב שעל כל המלאכות ביחד אסור, ועכשיו אומרת לך התורה רק לא תבערו, גם זה לא נראה. נרצה בהמשך לבאר גם את הדבר הבא. הפעם הבאה שאנחנו מבקשים להתבונן עליה היא בספר במדבר, פרק ט"ו. וכאן חשוב לפתוח את הפסוקים בפנים כדי לראות את ההקשר שבו האירוע מסופר. התורה מספרת לנו את הסיפור הבא, פרק ט"ו, פסוק ל"ב. מספרת התורה, ויהיו בני ישראל במדבר, וימצאו איש מקושש עצים ביום השבת. ויקריבו אותו המוצאים אותו. בוא נסכים שויקריבו אותו המוצאים. אפשר היה לוותר על המילה אותו, ולא היינו מפספסים שום דבר. ויקריבו אותו המוצאים אותו מקושש עצים אל משה ואל אהרון ואל כל העדה, ויניחו אותו במשמר, כי לא פורש מה יעשה לו. ואז השם אומר אל משה, מות יומת האיש ההוא, רגום אותו באבנים, כל העדה מחוץ למחנה. זה שמחלל שבת חייב מיטה, הרי את זה ידענו כבר, כתוב שמחלל שבת מות יומת. והרגימו אותו באבנים, לא ידענו שזה בסקילה, אז עכשיו מודיעים לנו שזה בסקילה. שאלה, למה חשוב לתורה לספר לנו את הסיפור הזה? מה החשיבות של הסיפור שמצאו איש מקושש עצים ביום השבת? אגב, מהי העבירה שאותו יהודי מקושש עצים עבר? שיש אומרים אגב שזה צלופחד, כן? מפרשת שבוע של אתמול, יש אומרים שזה צלופחד. יש אומרים אפילו שהוא עשה את זה לשם שמיים, את המקושש עצים, כדי לגלות לעם ישראל את ההלכה הזאת. איזה עבירה הוא עבר? מה עבירה לקושש עצים? אז אם תסתכלו בחזקוני, שוב, רבנו החזקוני, מספר לנו, מביא לנו את הגמרא, שחזקוני במקור 5. מר אמר, מעביר 400 ברשות הרבים היה, ומר אמר, תולש היה, ומר אמר, מאמר היה. החזקוני מביא 3 דעות. אני ברשותכם רוצה להניח שהפירוש הראשון, אני רוצה לצעוד בעקבות הפירוש הראשון, שהוא לא עבר על איסור מאמר, והוא לא עבר על איסור, מה זה האיסור השלישי? כן? אלא, ולא תולש, כי כתוב מקושש, מקושש זה לא תולש, אלא שהוא באמת העביר דלת אמות ברשות הרבים. אז מה התורה רוצה לספר? התורה רוצה לספר אפשרות אחת, שהיא רוצה לספר לנו שנרגיע, שתמיד היו מחללי שבת בעם ישראל. שבת הקודמת ראינו בשבת לפני מתן תורה, שהיו כמה מחללי שבת שיצאו לאסוף עצים, והנה עוד שבת, שהשבת הראשונה אחרי מתן תורה, כבר היה מי שקושש עצים בשבת ועבר על איסור. אוקיי, אפשרות אחת. שהתורה רוצה לדעת, שנדע תמיד שהיו מחללי שבת. אפשרות אחת. אפשרות שנייה, ולכיוון הזה צועד הרב הירש,
והוא קושר את זה למילים, והיו בני ישראל במדבר. איפה חשבנו שהם היו? ברור שהם היו במדבר. מה, איזה מין פסוק זה? והיו בני ישראל במדבר, וימצאו איש מקושש עצים ביום השבת. אגב, המילה וימצאו אומרת שני דברים. המילה וימצאו אומרת שזה ודאי לא היה דבר נפוץ, כי צריכים למצוא מישהו שעושה את זה. היא אולי אפילו אומרת, כמו שהחזקוני אומר בהמשך, שהקימו חברת שמירה. כלומר, שכמו שיש משמרת הצניעות, הייתה משמרת השבת. כלומר, הייתה משמרת שהלכה לבדוק מי שומר שבת ומי לא, וכשמחפשים, אז מוצאים, אז מצאו מישהו. אז מה, התורה באה לספר שמשה רבנו הקים חברת שמירה, התורה באה לספר שהיו מחללי שבת, רב הירש מציע אפשרות נוספת. אם נסתכל שני פסוקים, שלושה פסוקים לפני כן, אז נראה שהתורה עוסקת שם באדם שעבד עבודה זרה. ואומר הרב הירש, וזה נמצא אצלנו במקור מקור 9, אומר הרב הירש, ויהיו בני ישראל במדבר, וכן כל ניסוח הסיפור הזה בהשוואה לסיפורו של מקלל, כל אלה מורים שהכתוב מדגיש כאן בהדגשה יתרה את יוזמת העם. לא נאמר כאן ויצא איש ויקושש עצים ביום השבת ויביאו אותו אל משה, אלא ויהיו בני ישראל במדבר וימצאו ויקריבו אותו. על ידי כך מופנית תשומת ליבנו לפעילות בני ישראל. ואם כן, ממשיך הרב הירש, אני עובר לפסקה השנייה, אני מדלג כמה שורות. אם נקבל את השיטה האחרונה, שהוא היה מעביר דלת אמות ברשות הרבים, שורה שלישית בפסקה השנייה, הרי הערת הפתיחה והיו בני ישראל במדבר קשורה בקשר מהותי למאורה כולו, שהרי אמרו במסכת שבת שהמדבר נחשב לרשות הרבים רק בזמן שישראל שרויים במדבר. ואם נניח אתה שהמקושש הביר ארבע אמות ברשות הרבים, הרי למדנו רק מהערת הפתיחה שהיו בני ישראל במדבר שהיה במעשה ומשום מלאכה אסורה, אבל הוא עשה את זה ברבים. ונקשור לכך עוד הערה בהתאם להלכה המקובלת, הרי מומר לחלל שבת בפרסיה, דינו כדין מומר לעבודה זרה. אם כן, כל הרעיון, אומר הרב הירש, כל הרעיון של הסיפור כאן, זה לומר לנו, תראה את החומרה של אדם שמחלל שבת בפרסיה, עד כדי כך שהתורה מצמידה אותו אל עובד עבודה זרה. אם אני מסכם את חמשת חומשי תורה, מעבר לאזכור של שמירת הברית בין ישראל והקדוש ברוך הוא, שבה מאופיינת השבת, אנחנו לא מוצאים התייחסות מפורשת לחילול שבת בפרסיה כמשהו חמור במיוחד, חוץ מהוורטים של הכתב והקבלה והרב הירש, ודאי אנחנו לא מוצאים איזושהי התייחסות מפורשת לממד הציבורי של השבת. האם כשציבור עושה משהו בשבת, האם יש בדבר הזה חומרה מיוחדת? כשאנחנו מסתכלים בנביאים, התמונה משתנה לחלוטין, ושם אנחנו פתאום מגלים עולם חדש של שבת. אז ברשותכם, בואו נסתכל בספר ירמיהו בפרק י"ז. ספר ירמיהו, אנחנו בדרך כלל רגילים לחשוב שהנביאים עסקו בעיקר בתוכחות של בן אדם לחברו, ועוד ניגע בזה, אבל מסתבר שהשבת גם היא הייתה נושא שנגעו בו. וככה אומר הנביא ירמיהו בפרק י"ז, פסוק י"ט. כה אמר השם אליי, הלוך ועמדת בשער בני עם, אשר יבואו בו מלכי יהודה ואשר יצאו בו ובכל שערי ירושלים. ואמרת עליהם, שימו דבר השם מלכי יהודה וכל יהודה וכל יושבי ירושלים, הבאים בשערים האלה. כה אמר השם, ישמרו בנפשותיכם ואל תיסו מסע ביום השבת ואהבתם בשערי ירושלים ולא תוציאו מסע מבתיכם ביום השבת וכל מלאכה לא תעשו וקידשתם את יום השבת כאשר ציוויתי את אבותיכם ולא שמעו ולא יטו את אוזנם ויקשו את עורפם לבלתי שמוע ולבלתי קחת מוסר והיה אם שמוע תשמעו נלאי נאום השם, לבלתי אבי מסע בשערי העיר הזאת ביום השבת, ולקדש את יום השבת לבלתי עשות בה כל מלאכה,
ובאו בשערי העיר הזאת מלכים ושרים יושבים על כיסא דוד, רוכבים ברכב ובסוסים וכו' וכו'. ואם לא תשמעו, אני בפסוק כ"ז, לקדש את יום השבת ולבלתי סט מסע ובו בשערי ירושלים ביום השבת, והצעתי אש בשעריה ואכלה ארמנות ירושלים ולא תכבה. יש 39 מלאכות שאפשר לחלל בהם את השבת ביום השבת. אנחנו כבר חיים בתקופת ירמיהו. אנחנו כבר יודעים שיש 39 מלאכות שאסורות מהתורה. לפחות לא תברו אש כתובה בתורה במפורש. וכל מה שיש לירמיהו לדבר עליו, זה על אלה שבאים עם המסעות שלהם לירושלים. אגב, לא ברור בכלל שהם אפילו עברו על איסור תורה של הוצאה מרשות לרשות. כי אנחנו לא יודעים האם המקום שאליו הם מגיעים בירושלים, בשערי ירושלים, מוגדר כרשות הרבים. הנביא לא מתייחס לנקודה הזאת. הוא מתייחס לנסיעת המסע. מהי נסיעת המסע? אם תרצו במושגים שלנו היום, זה הפרהסיה הציבורית של הפיכת יום השבת ליום של חול. הרי אם, כדי להוכיח את מה שאני מבקש לטעון, אני רוצה עוד פסוק אחד ומתוכו, ושם נוכל להתחיל לסגור את המעגלים. בואו נעבור לרגע לספר נחמיה. שם בפרק ת'. בספר נחמיה, זה כבר בית שני, עם ישראל חוזר מגלותו, והנביא נחמיה, והשר נחמיה, פותח בתפילה, והוא תפילה שאנחנו מכירים אותה, אומרים אותה כל בוקר בפסוקי דזמרה, וככה אומר נחמיה. פסוק זין. פרק ת' פסוק זין. אתה הוא השם האלוקים אשר בחרת באברהם, והוצאתו מאור כסדים, ושמת שמו אברהם, ומצאת את לבבו נאמן לפניך, וחרות עמו הברית, לתת את ארץ הכנעני, וכו' וכו'. ותראה את עוני אבותינו במצרים, ואת זעקתם. אנחנו מסיימים בפסוק י' תמיד, והים בקעת לפניהם, ועברו בתוך הים ביבשה, ואת רודפיהם השלכת ממצולות כמו אבן במים עזים. כי אצלנו, הפסוקים האלה משמשים כמבוא לשירת הים, שנאמר אחר כך בפסוקי די זמרה. אבל אצל נחמיה זה לא מבוא לשירת הים, אלא זה מבוא לטקסט הבא. ובעמוד ענן הנחיתם יומם, ובעמוד אש לילה להאיר להם את הדרך אשר ילכו בה, ועל הר סיני ירדת, ודבר עמהם משמיים, ותיתן להם משפטים ישרים ותורות אמת, ואת שבת קודשך הודעת להם, ומצוות וחוקים ותורה ציווית להם. כן? הקדוש ברוך הוא נתת להם את השבת. עכשיו, אני מדלג לרגע לפרק י' פסוק כ"ט. ושאר העם, הכהנים, הלוויים, השוערים, המשוררים, הנתינים וכולי, מחזיקים על אחיהם אדיריהם ובאים בעלה ובשבועה. כן, זה מעמד הברית המתחדשת. ללכת בתורת האלוקים, אשר ניתנה ביד משה עבד האלוקים, ולשמור ולעשות את כל מצוות השם אדוננו, משפטיו וחוקיו, אשר לא ניתן בנותינו לעמי הארץ, ובנותיהם לא ניקח לבנינו. ועמי הארץ המביאים את המכחות, שימו לב, ועמי הארץ המביאים את המכחות, וכל שבר ביום השבת למכור, לא ניקח מהם בשבת וביום קודש, וניטוש את השנה השביעית ומסע כל יד. שימו לב לפסוק. ועמי הארץ המביאים את המכחות וכל שבר ביום השבת למכור, לא ניקח מהם בשבת. מכל איסורי התורה לא מזכיר נחמיה, אלא את האיסור שהתורה לא מזכירה אותו, ושחכמים אפילו לא חושבים שהוא איסור דאורייתא, הוא איסור דרבנן, לעשות מכח ביום השבת. אתם מכירים את המנהג הזה שכל פעם כשיש בר מצווה בשבת, מתי לעשות לו את הקניין? לפני שבת, בתוך שבת, אחרי שבת, לזכות לו את זה לפני כן. כל זה מתחיל מהאיסור דרבנן של נחמיה, שאומר לא לעשות מכח ביום השבת. ושוב אנחנו שואלים, זה מה שיש לך להגיד על יום השבת?
לא לזרוע, לא לקצור, לא לקשור, לא לברור, חסרים איסורי תורה. המשנה ברורה אומר בהקדמה להלכות שבת, שמי שלא ילמד משנה ברורה, סביר להניח, או משנה ברורה, או שולחן ערוך, או ספר הלכה אחר, סביר להניח שיקשל באיסורי דאורייתא כל שבת. כי הרי מי יודע את כל הפרטים של הלכות כושר ובורר, אבל הנביא לא אומר להם את זה. הרי אפשר להניח שמי שמחר ביום השבת גם לא הקפיד על הלכות כושר ובורר, סביר להניח. אבל מכך זה רק איסור דרבנן. ועל איסור כושר הוא בורר ומבשל, הוא לא אומר מילה. איך זה יכול להיות? בואו נמשיך לפרק י' ג' בנחמיה. פסוק י' ד'. פרק י' ג' פסוק י' ד'. זוכה לי אלוהי על זאת. ואל תמח חסדיי אשר עשיתי בבית אלוהי ובמשמריו. בימים ההם, וכתב נחמיה מספר על עצמו, על פועלו, ראיתי ביהודה דורכים גיטות בשבת. לדרוך את הגת, איזה מלאכה זאת? מה זה? נכון? לדרוך על הגת, להוציא את היין, זה כנראה מלאכת מפרק, דש. איסור דאורייתא. אבל זה לא מטריד אותו. ומביאים הערמות ועומסים על החמורים, ואף יין, ענבים ותאנים, וכל מסע, ומביאים ירושלים ביום השבת, והעיד ביום מחם צייד, והצורים ישבו בה, מביאים דג וכל מחר, ומוכרים בשבת ירושלים, לבני יהודה ובירושלים, והריבה את חורי, הגויים היו באים ומוכרים, ואמרה להם, מה הדבר הזה, הרע הזה, אשר אתם עושים, ומחללים את יום השבת? הלא כה עשו אבותיכם, ויבא אלוהינו עלינו את כל הרעה הזאת, ועל העיר הזאת, ואתם מוסיפים חרון על ישראל, לחלל את השבת. והיא כאשר צללו שערי ירושלים לפני השבת, ואומרה, ויסגרו הדלתות, ואומרה, אשר לא ייפתחו עד אחר השבת. ומנעריי העמדתי על השערים, לא יבוא מסע ביום השבת. וכן הלאה וכן הלאה. תראו, מה בעצם מספר לנו נחמיה על פועלו? זוכרה לי חסדיי. עכשיו, אני רק רוצה שנבין. חצי מההלכות שלנו היום, ביום השבת, חצי מההלכות שלנו מושפעות מההנהגות האלה של נחמיה. אני אקרא ככך סעיף אחד, בנושא אחד, מוקצה. התורה לא שמעה על מוקצה. בתורה אין מוקצה. לא ידעו מה זה מוקצה. בואו תסתכלו בדברי הרמב״ם. אצלכם במקור שניים, אני חושב. סליחה, מקור שלוש. הרמב״ם אומר, אסרו חכמים לטלטל מקצת הדברים בשבת, כדרך שהוא עושה בחול. ומפני מה נגעו באיסור זה? אמרו, ומה אם הזהירו נביאים וציוו, שלא יהיה הילוכך בשבת כהילוכך בחול, ולא שיחת השבת כשיחת חול שנאמר ודבר דבר, קל וחומר שלא יהיה טלטול בשבת כטלטול בחול, כדי שלא יהיה כיום חול בעיניו, ויבוא להגביה ולתקן כלים מפינה לפינה. וכך בעצם, בהמשך, תרדו להלכה השנייה, בהערת הרעבד, בסוף ההלכה השנייה, שתי שורות מהסוף, ועוד אמרו שם במסכת שבת, בימי נחמיה בן חחליה נשנית משנה זו, שאמרו שלושה כלים קטנים ניטלים על השולחן. נמצא כי מפני חיוב הוצאה אסרו בטלטול, מה שאסרו הוא גדר להוצאה. כל סיפור הלכות המוקצה, אומר לנו הרעבד, תוקן בימי נחמיה, כשנחמיה ראה את כל הבלגן שיש עם המקח וממכר בירושלים, אמר את זה אני חייב לעצור, איך אני עוצר את זה? לא רק שאסור לטלטל מרשות לרשות, אסור לטלטל ממקום למקום בתוך הבית.
אסור לטלטל כלום. בתורה אמרו לנו, אל תוציא את עצמך מחוץ לבית, וחזל אמרו, זה לא הכוונה, אל תוציא את עצמך, אלא אל תוציא כלים מהבית החוצה. בא נחמיה ואמר, לא רק אל תוציא כלים מהבית החוצה, אל תוציא כלום בתוך הבית. תשאיר את זה ככה. מאוחר יותר חכמים עידנו קצת את האיסורים של נחמיה, והקלו קצת בכלי שמלאכתו ליתר, והתחילו להגדיר את כל ה... כן, אני... הבנתי. התחילו להגדיר באיזה כלים אפשר להקל, באיזה כלים אפשר לעשות. מה מסתתר מאחורי התפיסה הזאת של נחמיה? זה ברור שהאיסור, האיסור לסחור בשבת, הוא איסור שאיננו כלול בלמתת אבות מלאכה של התורה. זה ברור שמי שבא ואוסר עלינו את המקח וממכר בשבת, לא בא לדון ברובן שעושה פעולה פלונית עם שמעון בשבת. זה לא הסיפור. הסיפור הוא איזה צביון לאומי יש ליום הזה. היום הזה, אומר נחמיה, זה יום שאמור לשדר את הקשר בין ישראל והקדוש ברוך הוא. ומכיוון שזה אמור לשדר את הקשר בין ישראל והקדוש ברוך הוא, אז ממילא בראש וראשונה אני מוטרד מהשאלה, מה הצביון הממלכתי שלו? איך זה נראה בשוב, בחוץ? האם בחוץ מתנהל מקח וממכר בהכשר הבדץ? דיינו שיש את כל ההכשרים, כי אין איסור עדיין לסחור ולמכור, אבל כולנו מביאים מה המשמעות של זה. אם זה הופך להיות יום של מחר, התורה רצתה שזה יהיה יום שבו כל אדם נמצא בביתו, והנה פתאום זה הופך להיות יום שכולם נמצאים בחוץ לצורכי מסחר. אז נכון שהתורה לא אסרה את המסחר בשבת, לא כתוב בשום מקום שזה אסור. אבל הנביאים הבינו שזאת לא הכוונה של תורה. הנביאים הבינו יותר מזה. אם התורה אמרה, אל יצא איש ממקומו ביום השבת, פירושו של דבר שעיקר הצביון של היום הזה הוא הצביון הציבורי שלו, ולא הצביון הפרטי שלו. עכשיו אני רוצה לגעת לאחד ההסברים המפורסמים של רב שמשון רפאל הירש, באיסור מלאכה, לא נמצא כאן בדפי מקורות. דרך כלל אתם זוכרים, כשהיינו צעירים, היה השכן, החייל, החילוני, ואומר לנו, אני מבין שפעם היה אסור להדליק אש, שהיו לוקחים אבנים ועובדים קשה ומיוצר, אבל היום יש חשמל וזה כל כך קל, אז בטח על זה לא התכוונה התורה. הרב שמשון רפאל הירש, זו הייתה התשובה הקלאסית שהיינו משתמשים בה, שהרב שמשון רפאל הירש אומר, זה לא נכון, אתה לא מבין. שבת, האיסור של שבת, זה היצירה של השבת. כשאתה מדליק אור, אתה יוצר, אתה יוצר, וירב, ויהי בוקר, כן, ויהי אור, כן? אז העובדה שיצרת אור ועבדת קל או עבדת קשה, זה לא הסיפור, כי סוף סוף יצרת משהו. ובאמת, הוורט הזה של הרב הירש, שהוא וורט נכון, הוא נכון ל-38 מלאכות, לא ל-39. וכשהתורה רוצה לדבר על שבת הפרטית, על שבת, אני לא רוצה להגיד את המילה הקטנה, כי היא לא קטנה, אבל על השבת האישית, זה באמת מה שהרב הירש אומר. זה, הלא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. אתם זוכרים ששאלנו, לאן נעלמה החגיגיות? לאן נעלמה הברית בין ישראל והקדוש ברוך הוא, בפסוקים של פרשת ויקל? עכשיו אני מבקש לומר, נכון, אחרי פרשת העגל, הניסוח של השבת זה, כביכול, השבת הוא עם זוהרה, והיא הופכת להיות שבת פרטית בין האדם ואלוקיו, אז מתחילים לפרט את המלאכות, ולא תברו יש בכל משוותיכם ביום השבת. היא אחת הדוגמאות ליצירה, למשהו שאדם עושה, האש זה היצירה הראשונה שאדם יצר לפי המסורת של חז"ל. אם כן, זה סמל היצירה של האדם. זה השבת הפרטית. השבת הפרטית היא באמת עניינה בזה שאדם יוכל לנוח ולא ייצור, לא יעשה פעולות חדשות. אבל זו שבת אחת. אבל יש שבת אחרת. יש ממד אחר לשבת. וכמעט והיינו אומרים שהיא עיקר השבת. היא לא פותרת אותנו מהרובד הפרטי. אבל היא הרובד הלאומי של השבת. והרובד הלאומי של השבת, ושמרו בני ישראל את השבת, היא אפילו במשהו שקשה להגדיר אותו במלאכה מסוימת. זה לא בכדי שהתורה לא אומרת איזה מלאכה אסורה ביום השבת. זה לא במקרה. ולא בגלל שהיא, רק בגלל שהיא בנתה על המשכן.
היא לא רק, היא אמרה את הלא תעשה כל מלאכה עוד לפני שהיה משכן. והיא אמרה, אל יצא איש ממקומו ביום השבת עוד לפני שהיה משכן. ועוד לפני שהיו צריכים לזרוע ולקצור, כי בסך הכל היו צריכים לאסוף את המן. כי באמת המילה מלאכה, היא תשתנה בכל דור לפי המהות, לפי האופי הציבורי של המושג מלאכה של אותה חברה. ואם האופי החברתי הוא ללכת ללקוט מן, וזה המעשה של החולין, אז ללכת ללקוט מן, זה הדבר שאותו אסור לעשות. למרות שהחזקוני ואחרים יתאמצו למצוא מה בדיוק היה האיסור, זה לא חשוב. זה מה שאסור, כי ככה לא עושים בשבת. והמקושש עצים צריך להתאמץ ולמצוא שזה היה רשות הרבים, או שהוא היה מאמר, או שהוא היה זה, כי באמת לא ברור מה האיסור. אבל האיסור הוא מאוד פשוט. כי יהודים לא מקוששים עצים ביום השבת. כי לעשות את זה בפרסיה, לא עושים את זה. ובאמת, כך גם השבת של ירמיהו, ומי שהמציא את זה עוד לפני ירמיהו, היה ישעיהו. נמצא, לא במקור אצלכם, אבל זה נמצא, אני רוצה כאן בהקשר הזה, יש לי עוד 5 דקות, אז אני חייב להספיק את הפסוקים מישעיהו ועוד רמב"ן. אז אני לא רוצה לעשות תעדופים, אנחנו נצטרך להספיק את שניהם. אז רק תסתכלו בספר ישעיהו, בפרק נון זין. סליחה, אמרתי נון זין, נון חט. אם תשיב משבת רגליך, עשות חפציך ביום קודשי, וקראת לשבת עונג, לקדוש השם מכובד, וכיבדו מעשות דרכיך, ממצוא חפצך ודבר דבר, אנחנו מכירים את זה בקידוש חלק מאיתנו, בשבת בבוקר, אז תתענג על השם ויקרבתיך על במותי הארץ. שימו לב שישעיהו מכניס לנו אלמנט חדש לשבת, עוד לפני שירמיהו ונחמיה דיברו על כך, הם דיברו על המושג, הוא דיבר על הדבר הזה של כבוד שבת. של אופי לשבת, של מה שאנחנו היום קוראים ביידיש של השבזדי, כלומר, את הצוויון של השבת. אבל ישעיהו, שכולנו מכירים אותו כנביא זעם חברתי, נביא נחמה, וגם נביא שמאיר הרבה על נושא החברה, בואו תסתכלו בפרק נ"ו, כיצד קושר ישעיהו בין השאלה הזאת לבין השאלה החברתית. כה אמר השם פרק נ"ו, כה אמר השם שמרו משפט, פסוק א', שמרו משפט ועשו צדקה, כי קרובה ישועתי לבוא וצדקתי להיגלות, אשרי אנוש יעשה זאת, ובן אדם יחזיק בה, שומר שבת מחללו, ושומר ידו מעשות כל רע. המקבילה בין הדברים נתפסת כדבר פשוט אצל ישעיהו, שהציוויון הציבורי והציוויון המעמד של השבת, הוא לא רק משהו בין אדם ואלוקים, הוא לא רק משהו דתי בין ישראל והקדוש ברוך הוא, אלא הוא לא פחות מזה גם משהו שיוצר איזונים חברתיים, שומר ידו מעשות כל רע. אני רוצה לסיים בדברי הרמב"ן, שהם פשוט יסוד מוסד. אני חושב שבגלל הרמב"ן הזה, כולם רצו לצלם את הדפים, כי לא רצו שפספסו את הרמב"ן הזה. הרב ינאי אמר, את הרמב"ן חייבים שכולם יכירו. הרמב"ן נמצא בספר ויקרא, פסוק כ"ד, כשהוא דן במילה, שבת, שבתון, אומר הרמב"ן, מטעמים שהזמן גרמם, אני אקרא רק קטע קצר ממנו, אבל לא נתברר לי זה, מה פירוש המילה שבות, האם שבות זה רק דרבנן, ואיך ייתכן לומר דברים שהם אסורים משום שבות של דבריהם, מניין שיהיו אסורים מן הכתוב, או תחליט שזה דרבנן או זה מהתורה, אבל היה לו לומר דברים שאינם מלאכה, מניין תמוד לומר שבתון, ונראה לי שהמדרש הזה לומר, שנצטוונו מן התורה, להיות לנו מנוחה בימים טובים אפילו מדברים שאינם מלאכה. לא שיתרח כל היום למדוד התבואות ולשקול הפירות והמתנות ולמלא החביות יין ולפנות הכלים וגם האבנים מבית לבית וממקום למקום. ואם הייתה העיר מוקפת חומה ודלתות נעולות בלילה, יהיו עומסים על החמורים ואף יין וענבים ותאנים לכל מסע יביאו ביום טוב, ויהיה השוק מלא לכל מקח וממכר, ותהיה החנות פתוחה, והחנוונים מקיף, והשולחנים על שולחנם, והזהובים לפניהם, ויהיו הפועלים משכימים למלאכתם, ומזכירים עצמם ככל לדברים אלו וכיוצא בהם, כי כל אחד מהפעולות האלה, הם לא פעולות שהן מלאכה שאסורה בשבת. זה דבר מדהים. מה שהרמב"ן בעצם שזר לנו בתיאור הספרותי שלו, זה את כל הפעולות האפשריות בשבת של ימיו,
בלי שאדם עושה מלאכה אחת שהיא אסורה מהתורה. והותרו הימים הטובים האלה ואפילו השבת עצמה, שבכל זה אין בהם משום מלאכה. לכך אמרה תורה שבתון, שיהיה יום שבותה ומנוחה, לא יום תורח. וזהו פירוש טוב ויפה. ואנחנו מוסיפים על דברי הרמב"ן רק עוד משפט אחד, ובזה אנחנו מסיימים, שזה לא רק שזה יהיה יום תורח, לא יום תורח, אלא שזה יהיה לא יום תורח ברמה הציבורית, כי זה מה שנחמיה בעצם מספר. הסיפור של נחמיה הוא לא רק על השביתה הפרטית, אלא בעצם על השביתה החברתית והלאומית. שלום, שלום.